היי, זאת זהבית שקד. הפעם אני רוצה ללמד אתכם להכין מתקן מקסים לפתקי ממו שתמיד יהיה לנו בשלוף על שולחן העבודה. להכנת המתקן נצטרך קרטסטוקים. ניתן להשתמש כמובן בשאריות. אני אשתמש בשאריות הקרטסטוקים של בלה ובומי פרויקט שאני עובדת עליו. מסגרת לתמונה כמו של פעם. קוביית דפי ממו, אפשר להשתמש ביותר גדולה ממה שאני משתמשת היום. חתיכת סרט ועט קטן. אני אקח את שתי החתיכות שבחרתי ואחבר אותם בעזרת דבק דו צדדי. לפני שאני חותכת, אני בודקת בדיוק על איזה צד אני רוצה שהדפי ממו שלי יופיעו, ועל איזה צד אני רוצה שיהיה יותר העיצוב. אז הנה הדוגמה שאני בחרתי. בחרתי דוגמה מתוקה, כמובן מהדפים של בלה ובו. התאמתי אותה לגודל המסגרת, ומה שצריך כרגע זה פשוט להכניס את הדף המדוגם לתוך המסגרת. הנה, בדיוק כך. הכנסתי לתוך המסגרת, כמובן שיש לנו בצורה הזו שהמסגרת עומדת. כעת נפתח את חבילת דפי ממו שלנו ונמקם אותה במקום שאנחנו רוצות. בצורה כזו. אבל אנחנו צריכות לא לשכוח לשים את הסרט. הסרט יתפוס לנו בעצם את העט הקטן שיהיה לנו תמיד בשלוף. בעזרת דבק דו צדדי בעצם הדבקתי מאחור את הסרט, וכעת אני אוכל להדביק את הפנקס ממו שלי על המתקן שלנו, בעצם על המסגרת תמונה. הנה הוא מודבק, וכמובן שיש לנו כאן מקום לעט שלנו.